רב סרן במילואים נתנאל, קצין אגם של בכפיר, חטיבת כפיר. אהלן, שלום לך. היי, מה נשמע? בסדר, אני חייב להגיד לך, אני הייתי לפני חודש וחצי בערך, אולי קצת יותר, ברצועת עזה, עשיתי כתבה, ולהיסטוריה הרשם שאני הראשון שראיין את לוחמי כפיר בתוך הרצועה. למה אני מציין את זה? כי הייתה פשוט חוויה. אחד אחרי השני הודו על ככה הם קראו לזה, מתנה הזאת והזכות שנתנו להם להיות הראשונים, לרשום היסטוריה בחטיבה, ולהילחם למען עם ישראל עם מוטיבציה ענקית. ולפני ככה שנכנס לעניינים שלך, פשוט מוטיבציה אדירה בכפיר. חבל על הזמן. החטיבה חיכתה לרגע הזה כמה שנים טובות, חיכתה לזכות הזאת שיכניסו אותה להילחם כמו כל שאר החטיבות, שיתנו לה הזדמנות להוכיח את עצמה, וכמו שראית בעיניים שלך, עושים את זה בגדול. עושים את זה בהחלט בענק, ואתה יחד עם החברים שלך, אבל אתה מסייע באיתור מודיעין בשדה הקרב, ובאמת לבית את הדברים הנכונים והאיכותיים, גם כדי לפגוע באויב, אבל בעיקר גם מעל הכל גם לשמור על הכוחות שלנו. נכון. אני נמצא בקדמית של חטיבת כפיר. התפקיד שלנו זה לעזור לכוחות שמתמרנים בשטח, לסגור מעגלים בין המודיעין לבין כוחות האש, לסייע להם התקפה שלהם, לבצע את המשימה. תראה, אני רואה שההורים שלך הגיעו לארץ מצרפת בלגיה, ואתה גם לכן דובר את השפה. לפני כמה חודשים, לך ול... אני רואה שנולד בן, נכון? לפי מה שאני מבין כאן? נכון, בשבוע השני למלחמה, אם אני לא טועה. אז קודם כל מזל טוב, וזה מכולנו. אבל למה אני לוקח אותך לשם? כי בסופו של דבר אתה נלחם ומוכיח לאויב שלנו שאנחנו גם תוך כדי לחימה ממשיכים לבנות וממשיכים את פרו ורבו כאן ומילאו את הארץ. אנחנו לא נרתעים. נכון. אשתי בשבוע הראשון שלה, שעוד הייתה מושפזת בבית חולים, היו הזקות בירושלים בבית חולים, ואני הייתי על הקו לעלות לצפון ולחזור לצפון כדי להספיק להגיע לברית, וזה באמת סימן לכולנו שאנחנו פה כדי להישאר. ומה השם של החדש? כי יש לי אורי, רוני ושחר, אגב שמות יפיפים. השם של הבן שנולד קוראים לו שחר מאיר. שחר מאיר, אז גם שחר של יום חדש ומאיר, זה מתאים להכל, לכל מה שקורה עכשיו. תאמר לי, איך באמת, כשאתה מסתכל על הפעילות שלכם, שלך ובכלל של הכוחות, של החטיבה, בתוך השטח, אני מבין שאתה גם עם גדוד שמשון, נכון? שם בתחילת המלחמה פעלתם... בתחילת המלחמה הייתי בגדוד שמשון בצפון. בצפון הרצועה? או ב... לא, בתחילת המלחמה הייתי בצפון עם גדוד שמשון, בגבול הצפון עם לבנון. ברגע שהתחיל התמרון של חטיבת כפיר, הצטרפתי לחטיבה כאן בדרום. ובהחלט עד עכשיו אתה יכול לסכם את הכל כסיפור הצלחה, אני מניח, גם של חטיבת כפיר וגם של צה"ל. תראה, ההצלחה בסוף היא לא רק של חטיבה כזאת או אחרת, ההצלחה תימדד כשנביא את ההישגים של המלחמה הזאת. אנחנו לא נסיים ולא נחשוב שהצלחנו עד שלא נעמוד בכל המשימות, להחזיר את כל החטופים ולהשמיד את החמאס. רב סרן במילואים, נתנאל, קצין אגם בכפיר, תודה רבה לך, שמור על עצמך, תודה לכל חטיבת כפיר, לכל חיילי צה"ל, כל מה שאתם עושים מכולנו, בשם כל עם ישראל, תודה רבה. צריך להגיד גם תודה רבה לכל הנשים שלנו שנמצאות בבית ו... כל הלוויות. הקושי הזה. מלחמות יותר, לא פחות מאיתנו. תודה רבה. שמרו על עצמכם. ביי. תודה.